הבייקון האחרון. מה? התינוקת שוב זורקת אוכל. משפחת ווילסון היא כמו כל משפחה מודרנית. אבא! יש לך זמן לאכול איתנו ארוחת בוקר? סליחה, אני חייב לרוץ לעבודה. תאכילו את הכלב. הוא לא ממש אוכל. הנה ארגונאוט. עם בעיות יומיומיות. אמא חורגת הכי גרועה. יש לך שנייה? מה שהייתה אמורה להיות מתנה מיוחדת. אמא שלי אמרה שזה תמיד יגן עליי אפילו בזמן הכי אפל. את באמת נותנת לי את זה? היא בעצם מפתח לתוכנית מרושעת של משוגע. בעזרת אבן הספיר נוכל לעצור את הזמן והעולם ייגמר. ועזרתה נגלה מי כל האנשים האלה? היכנסו לחדר הפאניקה עכשיו. את זהותה הסודית של אמא מחורגת. שלום ילדים, אני מרגלת. זה לא אמיתי. זה אמיתי לגמרי. הוא אמר משהו. תן לי קיף. מצב שמירה, מצב התקפה? כדאי שתשאיר את זה במצב שמירה. את צודקת. עכשיו, המרגלים הטובים ביותר של ימינו. צריך את ספיר הקרונוס, שעכשיו נמצא בידיו. זקוקים לעזרתם. בסדר, ספייקידס, תחזירו את השרשרת מיד. להצלת העולם. הראשון שתופס את הרעים, זוכה. לגמרי. הקיץ. את מרגלת. כן. זה נראה לי יופי של ג'וב. מתה על העבודה הזאת. כשהזמן עוצר, תדליקו את הגאדג'טים. אבל הם לא מופעלים. ההרפתקה מתחילה. זמן פטיש. מה את הולכת לעשות? את מה שאני טובה בו. יופי של נסיעה! ככל שהמרגל קטן יותר, את האמא המרגלת הכי טובה. הגיבור גדול יותר. אני הולך להקיא. בבקשה. הצלחת, סטין! ספייקידס, כל הזמן שבעולם. אגרונאום, תעזור לנו! מצב התקפה! מופעל. אני אוהב לעשות את זה. בקרוב, בארבעה מימדים.